שתי מפלגות כאן איתנו הבוקר, המפלגות הקטנות שיש הטוענים שסיכויים להיכנס לכנסת אפס. אני זוכרת אותך מהאח הגדול, לא? יצאתי מהאח הגדול. אבל לא הלך לך בבחירות הקודמות עם ה-15 דקות. אבל ממשיכים את יודעת למה לא הלך לו בבחירות קודמות? כי הוא ניסה לגייס דמות טלוויזיונית. יובל המבולבל רציתי. לא, אחרי שיובל המבולבל אמר לו לא. לא, הוא הלך לדמות אחרת. אור הלר. לא, לצערי לא. בואי תראי את מי הוא ניסה לגייס. לא, זה לא זה. באיפה? במפלגת... כלכלה. אותי? אבל יובל המבולבל מקום 3. לא, הוא פרש. יובל פרש היום. מה זאת אומרת? למה הוא פרש? לפני שעתיים הוא פרש בגלל איימו עליו שהולכים לבטל לו את כל התוכניות שיש לו, הכל. אז רגע, אז אתה מציע לי את המקום השלישי? אני ודני מאוד רציניים, אנחנו רוצים שתהיה איתנו בשלישייה. תגיד, אבל יש מקום לפתוח את זה משא ומתן שאני אהיה מקום שני נגיד, ולא שלישי? יש, זאת אומרת אני אוותר על המקום שלי כדי שזה יהיה ריאלי, אתה יודע, כי שלושה מקומות אני לא בטוח שזה ילך, אבל אם אתה נותן לי מקום שני אני רוצה לחשוב על זה. כן? לחשוב על זה, לא אומר כן, אני רוצה לחשוב על זה. בוא נדבר עם אח שלי שנייה. כן. אתה יודע שהוא הולך עם אורלי? זה היה צריך להיות שתיים שלו. אשכרה, שני שריונים. מה זה? זה זה הכישלון של הבחירות הקודמות, הפעם הכל שונה. לא, אני אגיד לך מה היה. פעם הראשונה רצינו באמת לצרף את שרה נתניהו, כי תעזור לנו נגד המחזור במדינה, תעזור לנו... לא, היא בעד המחזור. אין מה לעשות. נכון, היא בעד האזור, כמו הירוקים, אבל לא הלך. אז הפעם אנחנו ניסינו בצורה אחרת, ובסוף הגענו להחלטות אחרות. אבל קל איתכם במשא ומתן מ-3 ל-2, בקלות. הם לא קטנונים. לא, זה קל. הם לא אנחנו קטנונים. קוביות זורקים, מה שיש. תגידו, אבל כמה זה עולה לכם כל הרפתקה כזו? בוא נשאל אותך שאלה. אתם הולכים נגיד לנופש, נגיד בארצות הברית, הולכים לנופש נגיד באוסטרליה, יש אנשים שהולכים נגיד לקניה, אנחנו עושים את הנופש פה בארץ ונהנים. זה הבילוי שלכם? בוודאי, מה, זה משהו רע? מה אתם צריכים את זה? אתה היית במפלצת הרייטינג הכי גדולה שקיימת. אתה כבר מפורסם בחוגים מסוימים. תראי, כל שנה, אני יצאתי מבית האח הגדול, נכנסתי לעבוד ביחד עם אחי הגדול. אז זה אותו דבר, אותו פרופורציה. מה אתם צריכים את זה? הרי אתם רואים... אני אגיד לך, אני רוצה לענות לך. האהבה שלי ושל האח שלי זה להיות בכנסת ולעשות שינוי אמיתי. בשנים האחרונות עשינו המון למען הציבור. אני אישית למדתי עכשיו משפטים, תואר למשפטים, אני עכשיו מתחיל תואר... כמה קולות קיבלתם? אנחנו קיבלנו, הרבה קולות קיבלנו. זה לא חשוב כמה קולות קיבלנו. לא, מה שחשוב, מה עשינו, בדיוק. השאלה היא מה עשינו בשנתיים האחרונות. הקמנו דיור מוגן בקרוב ל-15 מיליון שקל באשקלון. עשינו המון למען הציבור. עבדנו קשה על התעודת מע"מ, שאנחנו עובדים על הכרטיס חכם. תשדיר מאוד רציני. בוודאי. הפעם זה בוודאי יביא למהפך פוליטי. מי שרואה את התשדיר הוא רק בוחר בנו. אין ספק, התשדיר החדש של מפלגת הכלכלה. אני מציע לכם ברגע זה לסגור את התשדיר ולא לשמוע בשום פנים ואופן את מה שיש לי לומר לכם. זה יפריע לכם נפשית. ראו הוזהרתם. פיפ, פיפ, פיפ. דני גולדשטיין, בני גולדשטיין, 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 דני גולדשטיין, בני גולדשטיין. גדול. תשמע, בעצם אתם קומיקאים... תשמע, לא קומיקאים, בוא נשאל את השאלה. אם זה לא היה קצת מצחיק. זהו, זה גדול. תגידו, זה גם עם ג'ינגל טילי. עשינו פעם אחד, תפסיק לצחוק. אתה צוחק. זה היה רעיון שלך, תודה. לא. טוב, אז... האמת היא שמשווים אותם לפוליטיקאים הרציניים, רגע. לא תמיד יש פערים נורא גדולים. רגע, אני רוצה להגיד משהו. הפוליטיקאים הקיימים היום משתמשים בתשדירי בחירות שלהם to diss other parties. How do you say to diss? כן, לרדת על... לנקר. אנחנו רוצים לעשות שעשוע קצת נחמד. בטוב, ואין שום בעיה, ואנשים יראו, שיכירו אותנו. אנחנו מכינים את השטח לבחירות הבאות. אולי תשקלו איחוד פוליטי, נכון, יש מצב לאיחוד פוליטי. מפלגת נחמן. אנחנו כבר התחלנו.
כי האותיות שלנו זה כנראה זה ינח, כבר התקרבנו. מה רע? לדעתי זה ממש מבשיל את האיכות פה. בוודאי. בעצם אבל הנח מאומן הוא המכשול הכי גדול של כחלון בעצם בדרך לפוליטיקה כרגע עם השם כולנו, לא? לא יודע אם זה כל זה מכשול בשבילו, כן, לקחנו פה איזה נושא יחסית שולי, אבל השם שלכם הוא... אז מה הנושא המרכזי? השם שלנו, כולנו חברים ננח. ואנחנו מפלגה שאומנם אנחנו כולנו ננחים, רבי נחמן מברסלב, אבל אנחנו לא מייצגים את רבי נחמן או איזשהו דתיים, או אנחנו באים בתור אזרחים שרואים שצריכים לפעול לשנות. אתה מספר 4 ברשימה, נכון? מספר 2. מאוד ריאלי. קבעת ל-2? אתמול בערב בתחקיר ראית מספר 4. כן, כי זה לא כל כך עקרוני אצלנו, אנחנו לא מחפשים את המספרים. ברור, זה לא חשוב המיקום. אנחנו חושבים קצת אחרת. המצע שלכם, כולם לחייב את כל החברה הישראלית לנסוע מדי שנה לאומן, להשתתח... איך הגעת לזה? איפה זה כתוב? לצפור כשרואים את ה... זהו, אתם יעבירו חוקים שמי שרואה ברמזור אדום את הברסלבים חייב לרדת מהאוטו. חייבים. אבל אתם תרקדו טרנס בכנסת גם כשתגידו? אנחנו בעזרת השם מקווים שכולם ישמחו וירקדו ושיהיה להם גם סיבות טובות. אנחנו בסך הכל רוצים לבוא ולהביא שינוי באמת מעשי וחיובי. רוצים לפעול בכל המישורים. אנחנו חושבים שלכל אחד בישראל צריך שיהיה לו בית. אנחנו חושבים שעלות המחיה מאוד מאוד גבוהה, בעוד שהיום יש אמצעים למדינה לדאוג לאזרח באמת ולגרום לכך שהוא לא יצטרך כל היום לרוץ אחרי הכסף. רעיון גדול. תגוונו קצת עם המוזיקה, אתם יכולים להתרחב, לצאת קצת מהמוזיקה האלקטרונית. אין ספק שהצלחה גדולה מצפה לכם בבחירות, והמון בהצלחה. תודה רבה. בהצלחה.